תראה לי שהוא... אמן. תודה רבה. נתחיל. טוב, צהריים טובים. כן, כן, כן. רק נחכה. תודה רבה לכולם. צהריים טובים. אנשים ששילמתי להם. נעים מאוד, אני גיא. מעצב משחקים בכמה שנים האחרונות. בדרך כלל אני בצד הזה, כותל את האנשים או שנמצאים על הבמה, אז אתם מוזמנים לזרוק עליי עגבניות, כי הגיע יומי. איבדתי שתי דקות. באתי לספר על המשחק החדש ועל התהליכים של הפיתוח של המשחק החדש, Smokey the Alicat. זה משחק שיוצא בפברואר מחברת Planet of the Apps. באמת חזק, יפה מאוד. המשחק משלב שתי אהבות מאוד מאוד גדולות שיש לנו, לכולנו. אחד זה משחקי נוסטלגיה, והשני זה חתולים. וזה פשוט משתלב מצוין. אני אספר לכם סיפור על חתול משנות ה-80, שהיה סוג של פורע חוק, הוא היה מסתובב בסמטאות, היה נכנס לכל מיני חלונות. יום אחד הוא התאהב, יום אחד הוא מצא אהבה, זה הכי רחוק שאני יכול להגיע. והוא הקים לו משפחה עם הרבה מאוד חתלתולים, ולילה אחד מאוד מאוד טרגי, אנשים רעים באו ופרצו לתוך הבית שלו וחטפו את כל המשפחה שלו. זה אילץ את סמוקי לעשות את הדבר האחרון שהוא רצה, וזה לחזור לסמטה, להציל את המשפחה שלו ולהילחם באנשים הרעים האלה. אנחנו נראה לכם סרטון קצר על זה. משחק כולל פיצ'רים של קרטונים. הסאונד שאתם שומעים זה דלת נפתחת. הסאונד שאתם שומעים זה חתולים נחטפים. חתולים בתוך שק. עכשיו הוא נוסע להציל אותם על האופנוע. שאני אעשה את האפקט במקום. צעד. נעבור הלאה. לא, בסדר גמור. טוב, את הסרט פה אתם יכולים להביא את זה בעולם. תודה רבה. לפני שנדבר על המשחק ועל מה שכמעט ראיתם, אנחנו ניקח כמה שניות לדבר על Planet of the Apps. Planet of the Apps היא חברה שבעצם מתעסקת עם ה-full life cycle של משחקי מובייל. אנחנו עושים דיזיין מהקונספט לדיזיין לפיתוח, אנחנו משווקים בעצמנו, בעצם לוקחים את כל החבילה. אנחנו ממוקמים בנווה אילן, זה מקום ממש ממש יפהפה, זה רחוק מהמרכז. איפה זה? זה ליד ירושלים. מגדי השלג. על הר, היה לנו מלא שלג. אנחנו מורכבים מצוות של אנשים ממש ממש מדהימים. כל אחד מהם מאוד מאוד מתמחה בנושא שלנו, אנחנו באמת כאילו מכלול של כל אחד וההתמחות שלו. כשישבנו ורצינו לקחת משחק מאוד נוסטלגי ולחדש אותו ולעשות אותו מודרני, נתקלנו בהרבה מאוד בעיות, נתקלנו בהרבה מאוד דאגות, שאנחנו רוצים להביא משחק לעולם המודרני. היינו צריכים לחשוב על UX, היינו צריכים לחשוב על QA, היינו צריכים לחשוב על SDK, היינו צריכים לחשוב על כל מיני צירופים של אותיות באנגלית. ישבנו בשיחה מאוד מאוד רצינית לפני 4-5 חודשים ושאלנו את הצוות, can we do it? Yes, we can! יש הרבה יותר חמצן ככל שאתה עולה גבוה לכיוון נווה אילן בירושלים. בואו ניקח אתכם בזנב הפיתוח טיפה. יש לנו קונספט, תודה, 5 דקות. יש לנו את הקונספט, הקונספט הוא Sandbox Environment עם משחק Survival שבעצם יפגיש אותנו ויכניס אותנו לתוך מיני גיימס שבהם אנחנו יכולים להשיג achievementים. את ה-achievementים האלה אנחנו... שנייה, אני נחנק. שידרנו כחתולים, ה-achievementים במשחק הם בעצם חתולים. הגורי חתולים האלה הם זזים, הם בהנפשה מלאה, הם חלק מהמשחק שלה. אוקיי. UX, רצינו להישאר בתוך השפה של המשחק, לא רצינו לברוח החוצה לתוך אפליקציה. כמו שאתם רואים, האופשנס בעצמם הם גם חלק מהמשחק, גדר, פוסטרים, אופשנס. גם כשהגענו לסטור,
לא רצינו לברוח מהמשחק, רצינו להישאר בתוך העולם הווירטואלי, ערוץ הקניות סטייל. כשהגענו לגרפיקה, בהחלט שרצינו לברוח מהנוסטלגיה, מה-8-bit, מהגרסה ה-old school, ורק להשאיר את ה-environment שלה. עשינו סביבה מאוד מאוד מלאה. גם כל חלק במשחק וכל משימה במשחק מורכבת מחבילת גרפיקה משלה, אין הרבה מחזור באלמנטים, זה באמת אמור להרגיש כמו הרפתקה, לא משנה איפה אתה במשחק. בתור אנימציה, לקחנו דמות ראשית, עבדנו עליה מאוד מאוד קשה שהיא תגיב לכל מיני סיטואציות. סמוקי יכול להיות מאוהב, הוא יכול להיות עצוב, הוא יכול להיות כועס, הוא יכול להתחשמל. עשינו באמת דמות מלאה שנוכל להתחבר אליה רגשית גם. כל דמות אחרת במשחק גם, יש לנו 30 אלמנטים מאוד מאוד מעניינים ואף אחד מהם הוא לא סטטי, כולם מחזיקים איזשהו סייקל של אנימציה, אף אחד לא נגמר בסייקל אחד, הרבה סייקלים של אנימציה. השכבה הסוציאלית והעובדה שזה משחק סינגל פלייר, לקחנו והוספנו בעצם את היכולת של השחקן לעשות פוסטים בפייסבוק, להשוות את עצמו מול שחקנים ולא להשאיר את האינביירמנט של המשחק בתור סינגל פלייר. עכשיו לקחת את כל הדברים האלה ולהכניס אותם לתוך פיתוח, במיוחד כשזה מולטיפלייר, זה חתיכת אתגר, צריך להתייחס לממורי, צריך להתייחס לאיזה פלטפורמה אתה נמצא עליו, הוא כן מולטיפלייר בצורה שבה אנחנו מתקשרים עם השרת ומתקשרים עם המשחק, במצב של עונות בשנה, ספיישלים, איבנטים, כל הדברים האלה, יש לנו שליטה בהם. עכשיו, זה שהצלחנו לסיים את כל הגרפיקה שאנחנו צריכים להעמיד את כל האנימציות, להעמיד את כל הפיתוח, לא אומר שסיימנו את המשחק. המשחק רחוק מלהיות מוכן, אבל קרוב מלהיות משוחרר. כל האלמנטים ביחד מחזיקים לנו בדיוק את האלמנטים במשחק, את הדברים שאנחנו צריכים במשחק, אבל זה לא אומר שהחוויה שם. החזון שלנו ותחילת הדרך שלנו, עד לאיפה שהגענו היום, מראים הרבה מאוד possibilities, אופציות וכיף במשחקיות, אבל הם לא מציגים את המשחק, כי הרבה מאוד מהחומרים שאנחנו משתמשים בהם צריכים לדעת איך הם מתנהגים, כדי לייצר חוויה מאוד מושלמת ולגרום לכל הדברים לעבוד ביחד. סתם נימה אישית שצריך לזכור. בוא שנייה נראה גיימפליי ואני מקווה שזה עובד. זה גם מקרטע טיפה, אבל זה בסדר. כמו שאתם רואים, אין תפריטים למשחק, גם המיין מניו הוא בעצם חלק מהמשחק. אתם רואים כרגע אלמנטים בהצבה, זה ממש אלפא של האלפות. הסביבה עצמה היא ענקית, יש לנו סביבה מאוד מאוד גדולה להסתובב בה, המצלמה עוקבת אחרי הדמות. המטרה של סמוקי הוא כמובן לקפוץ בין חלונות, להתמודד עם כל הקשיים במשחק. זה ממש מקרטע. זה חבל. את כל הסרטים האלה אתם יכולים לראות ביוטיוב, ובקרוב יהיה גם קישור. יש לך דרך להעביר את זה? אני יכול להעביר. כן? הנה. ייי! עכשיו, את התמונה שאתם רואים מאחוריי, חשבנו עליה בראש לפני 5 חודשים. זה כיף גדול לעמוד כאן ולהראות אותה. זה אחד הדברים היותר מסובכים שיצא לנו להרים בתור צוות. אני רוצה להגיד תודה רבה לפלנט אוף די אפס שעבדו על כל הפרויקט הזה. וגיימיס שהלכו אותנו. וזהו. שאלות. כן, אם יש לכם שאלות, אם אתם כן רוצים להשתתף בבטא, אם אתם כן, אנחנו מגייסים. וכן, זה האימייל שלי למכתבי נאצה פרייטים, פרטיים, פרייטים. תודה רבה. עוד שאלות? כן. אנדרואיד, אייפון, אנדרואיד, אייפון וכו'. פייסבוק כרגע פחות. פייסבוק מקושר. איך הוא יכול לקטע? איך הוא יכול לקטע של זכויות? רגע, תשאיר את הקונטקט ש... אין בעיה. שאלו לגבי זכויות ואיך זה עובד מבחינת דברים כאלה. אנחנו עשינו הומאז' למספר משחקים, הכל כמובן לא חלק מהמשחק, לא יותר ממספר אחוזים מאוד מאוד קטן של השראה ושל environment. המשחק עצמו מכיל המון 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 משחקים מקוריים שלנו, וגם ההמחשה שעשינו והנגזרת שעשינו במשחק המקורי היא מאוד רחוקה בבדיקה. עוד שאלות. אה? ובכן. האוויר של ירושלים. כשהייתי קטן, אמא שלי אמרה לי, גיא, אתה בן אדם מדהים, וכשאתה תהיה גדול, אתה תציג בגיימיס. אמרתי לה, איך זה אפשרי, אמא? כן, עוד שאלות.
שאלה אחרונה. גם הפצה, אתם עושים הכל, מה עם הפצה? גם הפצה אנחנו עושים, אנחנו מפיצים דרך מספר פרטנרים ומספר חברות שאנחנו עובדים איתם. וזהו, אני נורא מצטער. אפשר עוד אחד. צעק. המשחק הוא חינם, הוא כולל in-app purchases כמו כל משחק אחר שברא השטן. אנחנו משתמשים בהרבה מאוד... מנוע של אאודי, קצת פוסטווגן וטיפה קוקו סטודי. מתי ישוחרר? פברואר. תודה רבה לפאנדור ואקס. איזה רוח מגניבה של יצירה, כל הכבוד לכם. מי שאנחנו... הוא אמר קוקו סטודי.